אירועי חמשושלים 2010 ירוכזו במספר אזורים עיקריים בירושלים. אזור העיר העתיקה, מרכז העיר, מוזיאונים בכל רחבי העיר ובשכונת עין כרם. כשהדגשים מינם אירועי תרבות, לינה וקולינריה בעיר. במסגרת אירועי החמשושלים יערכו סיורים בשכונת עין כרם, סדנאות בישול ומפגשים עם אמנים בשכונה. במסגרת חמשושלים תוכלו לבוא לכאן לצפות בסרטים שתיעדתי בעבר על מקומות קדושים, על צדיקים, על מגלי עתידות, על כל מיני דברים שקורים כאן בארץ ואנחנו לא מתייחסים אליהם, והם למעשה הופכים להיות הריאליטי האמיתי של החיים שלנו. שלום לכולם, שמי מיכאלה הררי, מפניה פלמנקה, סטודיו פלמנקו בשכונת עין כרם בירושלים, מזמינת קהל הרחב לאירועי חמשושלים בשבועיים הראשונים של דצמבר. כולם מוזמנים לבוא, להופעות, לסדנאות, לאכול, ליהנות, להסתובב, ובעיקר להרגיש עולה.